ציבור הקדוש. אומר הרב, אמנם, כן, על ההתחלה, דף אחר הבית, אמנם מה שנאמר על זה, לשון ניסיון, אני עושה פה כדי שנזכור מה הוא מדבר, הוא דיבר על זה שאומנם הקדושים שראינו שהיה להם כביכול איזושהי נפילה בחוסר הביטחון בהשם, אבל הם לא התלוננו על השם. ואצל עם ישראל היה חטא גדול שהם גם התלוננו. כן? זה מה שראינו. אומר הרב, אמנם מה שנאמר על זה, לשון ניסיון, כמו שכתוב, והנסותם את השם, ובלשון זוהר הקדוש, ועבידו בניסיונה, וכן כל העשרה ניסיונות שנסו אבותינו להקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, והנסו אותי זה 10 פעמים. פרש רש"י בחומש שם, והנסו כמשמעו, כי כן הוא בתהילים, והנסו אל בלבבם, היוכל אל ארוך שולחן, גם לחם יוכל תת, וכו'. וכן שם, במזמור צדיעי, אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני, גם עוף העולי. ומכל זה מוכרח שהיו בגדר ניסיון ממש. שהם ניסו את השם, וזה כמובן קשה, והרי קשה מאוד. איך אפשר להעלות זאת על הדעת, שהוא מסופקים על יכולתו של הקדוש ברוך הוא, אחר שראו כל הניסים? וכנען בלשון הזוהר הקדוש. כן? יש פה לא הגיוני שהאבותינו הקדושים שראו את כל הניסים הנפלאות, הם מסתפקים, האם השם יכול לעשות לנו נס ולהביא לנו בשר? כן? אז זה ברור שהקדוש ברוך הוא, אחרי כל הניסים הנפלאות שהם ראו, עוד יש איזה אבא אמינא בכלל לשאלה כזאת. ועוד, כי התורה העידה ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. וכן שבחמה כתוב, לכתך הרי במדבר בעת לא זרועה. כלומר, לא רק שהם, אנחנו רואים שהם לא מסתפקים ביכולת השם, הכתוב מעיד עליהם שהם הולכים בו באמונה, בוטחים בו, שרים לו. זה כתוב על דווקא על קריאת ים סוף. נכון. זה דווקא כתוב על הישועה הזאת. כן, אבל זה דור דעה. אתה רואה, זה דור שהם יודעים את השם, מכירים את השם, מאמינים בו, אז פתאום הם מסתפקים ביכולתו בדבר כזה. זה פשוט להגיד שזה לעומת זה עשה אלוקים. כמו שהיה להם גם גילוי גדול, היה להם גם ניסיונות גדולים, וגם כן הכישלון יכול להיות גדול. יכול להיות, אבל פשטות, זה לא מסתבר לדעת שכתוב מעיד עליהם, שהם גם בלי שכתוב עליהם, כל הנסים הנפלאות שהם רואים במצרים, פעמים מסתפקים ביכולת השם. ועוד, כי הרי כל העשרה ניסיונות שחושב בגמרא במסכת ערכין, דף ט"ו, הנה כמעט כולם הם חטאים ממש, ולא נופל עליהם לשון ניסיון כלל, אלא לשון חטא או תלונה, כמו שאירו גם מפרשים בזה במסכת אבות. ולא עוד, כי הנה אמרו, פרק ידי רבי אליעזר, במחילתא, כתוב על הפסוק, ותיקח מרים, כן, מצליח משם אחריה בתופים ובמחולות, סוף שירת הים. אומר המדרש, ומנין היה להם תופים במדבר, זה מדרש מקסים, אלא לעולם הצדיקים יודעים ומובטחים שהמקום עושה להם ניסים וגבורות, וביציאתם למצרים התקינו להם תופים ומחולות. כן? הם התקינו לעצמם כבר את הכלים בשביל לעשות את החינגה, כי הם ידעו שהשם יעשה איתם נפלאות. והרי לנו כי היו מצפים ובטוחים על הניסים, ואיך שייך לומר עליהם שניסו להקדוש ברוך הוא. משהו פה באמת לא הגיוני. כל אחד שקורא את הספר, ספר במדבר, ספר שמות במדבר, ויקרא, אומר, משהו פה לא הגיוני. איך יכול להיות? אז צריך להבין את זה. אבל בקושי, שכולם ישמעו. יש אומרים שהמהלך של יציאת מצרים, כל הניסים, זה היה מלעילה ולטטה. זאת אומרת, זה לא הייתה עבודה שלנו. ולכן, כמו שזה בא מהר, ככה זה הולך מהר. זאת אומרת, זה לא היה קנוי להם. זה לא היה קנוי, אין לזה הערכה. זאת אומרת, ראתה שפחה היה מה שראה לך, אבל זה היה בעצם... אבל זה לא שהיא עבדה על זה שהיא זכתה השפחה. חזרה להיות שפחה. אבל כל העניין של פסח עד שבועות, בעצם לקנות את התורה, איך אתה קונה את זה, זה שאתה נמצא אצלך. טוב, יפה, יפה. אז בוא נראה מה אומר פה הרב. אך העניין בזה הוא, כי נהגם שבכל אלו 10 ניסיונות היה בכולם חטא ממש, עם כל זה הנה החטא ממש אשר היה בהם, לא נכשלו בזה רק המיעוט שבהם. וכמו שמצינו על הים, שנאמר שם, ויצעקו בני ישראל אל אדוני, ואחר כך נאמר, ואמרו אל משה, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו לבנות במדבר, על זה הדרך שדיברנו אליך למור, חדם לנרץ חולה. ואמרו שם במחילתא, על מה שכתוב, יפגעו את משה ואת ארון ניצבים לקראתם,
ואומר, ירא אדוני עליכם וישפוט, כן, אשר יבשתם את ריחנו, שבגללכם עכשיו פרעה מכביד עלינו את העבודה, כן, כועסים, עם ישראל כועסים על, על משה ואהרון, ואמרו במסכת נדרים שזה לא עם ישראל, כי הם דתן ואבירם, והרי לנו כי אותם שאמרו מבלי הנקברים במצרים לקחתנו במות במדבר, היו רק דתן ואבירם. וכן במן, כתוב, ותראו אנשים ממנו עד בוקר, גם היו רק דתן ואבירם, כך כתוב בשמות רבה. ונאמר שם, הם שותירו מן המן, הם היו שאמרו נתנה ראש ונשוב המצרימה, הם שימרו על ים סוף. וכל זה הוא מעשרה ניסיונות שחשבו בארכין. אני אומר שכאילו, אותם הניסיונות האלו, זה בעצם דתן ואבירם. שהם אלה שמלינים על השם, ועושים תגרה בין קודש הבריחו לעם ישראל. איך הם לא מתו בחטא העם כבר בשלב מוקדם? שאלה טובה. ולא היו אלא רק... שאלה טובה, שאלה טובה. כן. כן, נכון. הם לא הלשינו. אז זה עמד להם. שלטעם היום לא הלשינו על משה, אז זה עמד להם. טוב, יפה. טוב, מעניין, מעניין. לא יודע, לא זכרתי. לא יודע. ולא היו אלא רק דתן ואבירם לבד, ועל שאר כל ישראל הרי נאמר עליהם ויצעקו בני ישראל אל אדוני, ולא אמרו חס ושלום, וכן לא הותירו את המן. וכן אחר כך ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, הרי כתוב בפירוש מן העם, הביטוי מן העם שהוא רק מקצת עם, כמו שתרגם הנתן שם. וכן התלונות כולן, אשר היו במן ובמים, במרה וברפידים, הנה הגם שהתלונה היא באמת חטא ממש, הנה אין להשימם על זה גם כן, והדרך שאמרו, שאדם נתפס בשעת צער אותו. אז פה עכשיו אומר דבר אחר, אומר, גם שהיו מקומות שכן מצאנו שהיו מן העם, שזה לא דתן ואבירם, כן, שהתלוננו, אבל אומר, אין אדם נתפס בשעת צערו, יש פה לימוד זכות גדול. היו בצער, היו בצרה, היו אין מים במדבר, הולכים, אין מים. אז בסדר, הם מתלוננים להשם. אפשר להבין את זה. זה לא מעלה נפלאה, אבל זה גם לא חטא נורא. אדם בצער, בצרה, בצוקה. וואו, טוב, נראה שאני אעצור פה. אנחנו במתח. כן, אז נמשיך. לא, זה... תבואו גם מחר. תבואו מחר, תבואו מחר, בעזרת השם. רבי חנניה בן עקשיא.